לפעמים אומרים לי, כן, להאכיל את הנכדה. עכשיו היא לא רוצה לאכול. אז אני לוקח לה את הלבן, את לא אוכלת. זה הלבן שלי ואת לא אוכלת. מה? תביאי לי, זה שלי, אני אוכלת אותו. ואז אני מכניס לה ביס. <laughs> אני אמרתי לה לאכול, לא רוצה, לא רוצה. ואז אני אומר, את לא אוכלת. זה שלי, זה של סבא, אה אם זה שלך ואני לא, אז תביא, זה כן שלי. זה תרגיל פשוט שאני משתמש איתו. אני רוצה להגיד לפעמים לילדים שלי, כנסו להתקלח, לא רוצים. אדוני, עד סוף השבוע אתה לא מתקלח. עכשיו הוא נכנס. ככה, הלוך, לא, חזור. אתה אומר לו לא להתקלח, הוא אומר לך, לא. אתה אומר לו אדוני אתה לא מתקלח עכשיו הוא נכנס לך למקלחת אין זה תכונה יש לנו תכונה במוח שאנחנו לא יכולים לקבל הוראות לא יכולים לא יכולים אנחנו תמיד נרצה לעשות ההפך איך אנחנו אומרים שם בווידוי ביום כיפור את אשר התרת אסרתי את אשר אסרת, התרתי. שימו לב, שימו לב, מגיע השבת, כן? מגיע הסעודה שלישית, יש מצווה לאכול. די, בואנה, אני עמוס. מהבוקר אני לא יכול, לא יכול, לא יכול. לא כשיש מצווה לאכול, אתה לא יכול לאכול. אתה לא רוצה לאכול. מגיע עמלה ומלכה, נו! יערוך שולחנו כתוב, בקושי אתה... הת... אין, יש דווקא לא לערוך שולחן. לא, לא, מספיק מזנות, מספיק. תביא ביסקוויט, יש לך ביסקוויט? מספיק, נו, לא, תביא. מספיק. מה, אבל תעשה פ... אין לי כוח, עזוב. באמצע השבוע אומרים לך, תקשיב, איפוק, איפוק, תעבוד על המידות, תאוות האכילה. באמצע השבוע אתה תראה אנשים ב-11 בלילה פותחים שולחן עושים על האש. מה יש עכשיו? עכשיו זה איפוק, עכשיו אין עניין לאכול. אין עניין לאכול, אז אני דווקא אוכל. הראש שלנו עקו, הכל, הכל הפוך. יום כיפור, יש מצווה לצום? וואנה, אני לא יכול, אני לא יכול. אני מה זה צמא? אני מה זה רעב? נגמר הצום. נגמר הצום. פתאום כל הרעב הולך, פתאום תן לו רעב, מבהיל. אני זוכר אפילו בתור ילד, בתור ילד, כשהייתי בבית ספר, המורה, כן, לא מרגיש טוב, אני לא מרגיש טוב, אני מרגיש, מרגיש חולה, חולה. הוא אומר לי, בוא רגע, בוא. שם את היד על המצח, נשמע שיש לך חום. תראה, תיסע הביתה, תיסע. הייתי לומד בתל אביב, תיסע הביתה, תרגיש טוב, תחזור. רק עליתי לאוטובוס. בריא, בריון. אין, כשאתה בלימוד, אתה צריך ללמוד, אתה נהיה חולה. כששולחים אותך הביתה, פתאום אתה בריא.